שלום לכם, בוגרי ישיבת ימית, השם עליכם תחיו. השבת, אנחנו בשבת האחרונה של השנה, קוראים את פרשת ניצבים. אתם ניצבים והיום כולכם. כבר דרשו חכמים ואמרו שהיום מדובר על יום ראש השנה. יש יום אחד שבו כולם ניצבים. כולם עומדים, עובדים, עוברים לפני המלך. מי? כולכם. אשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם. כל איש ישראל, מלמעלה עד למטה. עד לחוטפי עצים ושואבי המים. ביום הזה, שבו כולם עוברים, כולם ניצבים לפני הקדוש ברוך הוא, מה שנבחנת זאת שאלת הקשר. שאלת הברית שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב בפסוק, לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו, אשר השם אלוקיך קוראת למך היום. ברית זה לא הסכמים, זה לא חוזה. ברית זה חיבור מוחלט שאין דומה לו בין שני צדדים. לכרות ברית פירושו לוותר על כל האפשרויות של קשרים אחרים. להיזכר בקשר העיקרי והמוחלט שהוא לא דומה לשום קשר אחר. זה כמו ברית שקיימת בין איש ובין אישה, שאין שום אישה בעולם שהיא דומה לאשתו, באהבתו ובקשר אליה. כזה הוא הקשר גם בין עם ישראל לבין אבינו שבשמיים. זה נקרא להיזכר, יום הזיכרון. להיזכר לא באירוע, לא באיזה פרט שנשכח. להיזכר זה לחזור לתודעה היסודית ביותר, לשוב אל האמת החשובה והכוללת ביותר והמרכזית ביותר של החיים שלנו. בסוף תפילת הזיכרונות שבמוסף אנחנו מברכים ברוך אתה השם זוכר הברית. יש שני צדדים לזיכרון, הקדוש ברוך הוא זוכר וגם אנחנו נזכרים וגם אנחנו זוכרים. ראש השנה נקרא יום הזיכרון, זיכרון תרועה, מקדש ישראל ביום הזיכרון. התרועה היא הרמת קול מצידנו. השמיעה שאנחנו שומעים לכאורה היא קול חיצוני, אבל באמת הקול הזה נובע מתוך הריאות ומתוך הלב של האדם כמונו, של האדם ישראל. זה הקול הכי פנימי שיש. האוויר הזה שנמצא בתוך הריאות, בתוך הלב, יוצא החוצה בלי שום עיכובים. ולהיזכר בברית, זה להיזכר בדבר הכי פנימי שקיים בנו, בצלם האלוקים שבנו, בישראליות שבנו, בעצם הזהות הכי בסיסית שלנו. להתעורר, לקום, להתייצב ולעבור בברית. כולנו עוברים לפניו כבני מרון. כולנו שייכים, כולנו קשורים. לכל אחד יש את הקשר המיוחד שלו עם הזיכרון הזה. הזיכרון הזה הוא מרומם, הוא נותן ייעוד, הוא נותן משמעות לחיים, הוא גם נותן תפקיד, זוכר, פוקד ומונה, אבל הוא גם נותן אחריות, וחותם יד כל אדם בו. שנזכה בעזרת השם כולנו להיזכר לטובה בתוך עם ישראל, ויהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יכתוב אתכם ויחתום אתכם לחיים טובים ולשלום, ותכתבו בספרם של צדיקים גמורים, אתם או כל בני ביתכם בתוך כל עם ישראל. שנה טובה, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות.